ראינו גם איך הנפש פועלת. אמרנו שניתן עוד דוגמה אחת, איך הנפש פועלת. קרה לכם ששמתם מחבת עם שמן כדי לטגן חביתה, ואחר כך התחלתם שיחת טלפון, ואז מה קרה? עכשיו תמשיכו את התיאור. מה? חביתה נשרפת. עוד לפני החביתה, אני מדבר, שמתם רק שמן. ו... נו, אז מה קרה? הלכתם לזה, אתם מדברים, מדברים, ופתאום מה אתם מרגישים? מה? מריחים. כוח, איזה כוח זה? אזן. מרגיש. חוש. בלתי רצוני. אתה מראה? לא, אבל זה חמשת החושים. חמשת החושים. אתה יכול לסתום את האף, למשום הפה, לא להריח. אז אם אני מראה, זה זן, לא? לא, לא, זה לא זן, זה כוח המרגיש, זה חמשת החושים. וחמשת החושים, אחד בחמשת החושים מריח. אז מה קורה? החוש הזה מדליק, דבר ראשון, חייב להדליק את ה... לתת סטארט לאדם. מה הסטארטר? הרצון זה הסטארטר. אז קודם כל הוא פונה לרצון, והרצון, איך אומר, איך קורא לו הרמב״ם? מתעורר. הרצון מתעורר. אני באמצע שקוע, באמצע שיחת טלפון עם... עם החברה שלי. לא, מה פתאום? אין, אין לי חברה בכלל. מה זה? אני שקוע עם החבר שלי, זה יותר טוב, בסדר. כן. מה, מה שקורה לך בבדיחה ויש את נאורך? זה בסדר, זה, אבל אני מדבר עם שיעור ב', מקסימום ג', אבל לא, זה לא... כן, אז אני שקוע בשיחה עם, עם החבר שלי. ופתאום אני מרגיש את הריח, ואני אומר לרצון, תתעורר, תתעורר, נרדמת בשיחת טלפון. ואז הרצון פונה אל השכל, והרצון תמיד צמוד לשכל. אני אומר לו, ידידי השכל, קיבלתי תשדיר מהכוח הריח, מהאף, שיש פה ריח שרוף. אומר לו השכל, הרצון, תפעיל את ה... דמיון, תפעיל את הדמיון ואז תנסה להיזכר א', ממה להיזכר? מה זה הריח הזה? הריח הזה, ריח שרוף, של מה? ואז עוד פעם, השכל, הרצון מפעיל את הדמיון, והדמיון עובר על כל סוגי הריחות שיש לו באלבום הפושעים שלו, באלבום הריחות שלו, ואומר זה ריח של שמן שרוף. אני זוכר שזה ריח של שמן שרוף. אז הרצון פונה עוד פעם לשכל ושואל אותו, הדמיון אומר לי שזה ריח של שמן שרוף, מה אני צריך לעשות? אז אומר לו השכל לרצון, תפעיל עוד פעם את הדמיון, והדמיון יגיד לך איפה הוא זוכר בזמן, הרי זיכרון זה דמיון, איפה הוא זוכר בזמן האחרון מקום שיכול להיות שמן שרוף. אז הדמיון, אתה, איזה טיפש אתה, אתה לא זו ששמת מחבת עם שמן על האש? ואז הרצון פונה עוד פעם לשכל, עכשיו לאט לאט אני עושה מה שנקרא בהילוך איטי, בהילוך איטי, מכירים את זה מהספורט, לא? די פעם, פתאום נקלע איזה ספורט, בהילוך איטי, כן? אז עכשיו אני רואה, אז הרצון עוד פעם לשכל, הדמיון אמר לי שזה אותו מחבת שמונח על האש, מה לעשות? עכשיו כבר השכל מתעצבן ואומר לרצון, טמבל. אז הרצון מיד מתגונן, ומה אתה מאשים אותי? לי הרי אין שכל, אתה השכל שלי, אז בטח שאני טיפש, מטופש, כי אני בלי שכל, כי אני רק רצון. אז מה אתה צועק עליי, טפש, טמבל, מה זה? אל תצעק עליי. אז השכל נרגע, אז הוא לא צועק. סליחה שאני אומר, בוא נגמור את כל, נגמור את כל הזה, זה, חברים יקרים, זה קורה במהירות של מהירות האור, כל הדברים האלה. ואז השכל אומר לרצון, אז הרצון, תפעיל את הרגליים, שזה שרירים רצוניים או לא רצוניים? רצוניים, שרירים רצוניים, תפעיל את הרגליים, ותפעיל את העיניים, שיכוונו אותך לאן ללכת כדי להגיע, תיעזר בדמיון כדי לכוונו אותך, אז אתה תרצה להגיע למכור הריח הלא טוב. ואז הרגליים הוליכות אותו, ואז עוד פעם, אז הרצון פונה לסרב אותו, המחבת כבר בוער באש, אתם יודעים שכששמן מתחמם מאוד, אז מה קורה לו? הוא נדלק, הוא נדלק,
לא קרה לכם? תשימו מחבת עם שמן, כן, השמן נדלק ויש, יש מדורה, כן. אז השמן כבר נדלק, מה לעשות? אז הרגש צועק לו, הרגש, תשפוך מים! ואז הרצון פונה לשכל, לשפוך מים? השתגעת? יהיה פה נורא ואיום אם תשפוך מים. אז מה לעשות? א', תוריד את המחבת מהאש, תנמיך את האש, תכבה, תראה, השכל מדריך את הרצון להפעיל את כל החלקים. הבנו איזה תסבוכת ברא הקדוש ברוך הוא. למה הוא ברא? יותר פשוט, כזה, כן. הכל בנוי, זה תהליך שלם של עבודה משותפת של כל כוחות הנפש. אז אני תיארתי פעם שעון מעורר, עכשיו תיארתי ריח שרוף, כל דבר. גם כשאדם רואה נערה יפה, גם זה קורה לו, העין רואה והלב חומד, אז תודה רבה. אבל זה התהליך שעובר האדם. זהו, עד כאן אני חושב הבירור של פרק ראשון, אולי הדומיננטי ביותר. זה לא דומיננטי, כל החלקים הם דומיננטיים, אבל רק לזכור ממה מתחיל הכל. כל הפעילות שלנו מתחילה כן, הנפש, אבל בתוך הנפש ממה? מהרצון, ועוד פעם, הרצון שפונה לשכל, והשכל מדריך את הרצון, וכאן הפלונטר הגדול. ואמרתי, לכן, למה הרמב״ם קורא לכוח המתעורר, שיש בו שני כוחות בכוח המתעורר? מה זה, מה הם שני הכוחות של הכוח המתעורר? הרצון והרגש. למה הוא קורא, הוא מאחד אותם? מצוין, הכל כתוב, אבל זה בסדר, זה מצוין, הכל כתוב, לפחות זה כתוב. למה הוא פונה? כי באופן טבעי הרצון נוטה יותר להדליק את הרגש מאשר השכל. ואז זה עבודת הנפש שלנו. עכשיו אנחנו דוקרים את הנקודה, מה עבודת הנפש שלנו? שהרצון יפנה תמיד אל השכל. ואם אדם רואה נערה יפה ו... הרגש מתחיל להדליק אותו, אומר לו הרצון, תרגע, אני קודם כל שואל את השכל, מה לעשות? השכל אומר לו, תפעיל את העיניים, עוד פעם תראה איך היא הולכת. זה אתה רוצה? מה אתה מסתכל עליה בכלל? תראה את הלבוש שלה, מה אתה נדלק אליה פתאום? ואז הרצון מפסיק לרצות. מדוע? כי הוא בשליטת השכל. אז העבודה שלנו היא לנתק את הרצון, אני אומר הגדרה חברים, הגדרה מאוד מדויקת, לנתק את הרצון מהקישור שלו לרגש ולחבר אותו ישירות אל הדעת. זה הרצון, זה העבודה שלנו. וכאן הסיבוך, כי מי מדליק את הדעת? בלי רצון הדעת לא תפעל. מי צריך להיות מונחה, מי מנחה את מי? הדעת את הרצון, השכל את הרצון. וזה הקושי, מצד אחד הרצון מפעיל את הדעת, והוא אומר, רגע, את אומרת לי מה לעשות? אני הפעלתי אותך, מה את נותנת לי הוראות? הרצון לכפוף את עצמו לדעת. אז זה שתי הפעולות המרכזיות בנפש. לנתק את הרצון מהרגש, לחבר אותו עם הדעת ולהכפיף אותו אל הדעת. שהוא, אני מדליק את הדעת, אני מתעורר, אבל אני שומע לדעת, כי הדעת מכוונת אותי מה לעשות. זה, שני הדברים, זה פעולות קשות מאוד באדם. זה תיקון המידות. מה? איך מכפישים את הדעת? זה בעצם עבודה של הדעת. זה עבודה של הדעת. להבהיר לרצון, אתה רצון עיוור. הרצון הוא רצון עיוור. ולכן יש לנו רצון, לב חכם לימינו, לב כסיל לשמאלו. הרצון הוא עיוור, הוא לא יודע, כי אין לו שכל. הוא צריך לשאול את השכל. השכל אומר לו, אם תתנהג לפי אני, תגיע למקומות טובים. אם תתנהג לא לפי אני, אתה תגיע לג'הנה, כן? זה מה שתגיע. זה... טוב, עד כאן, רק עוד דוגמה אחת. אני לא זוכר אם אמרנו אותה או לא,
את כל הכוחות אפשר להשתיק. תחשוב בהיגיון. נו, מה התשובה? לא רוצה לחשוב. תתרגש, אח שלך יתרס, אחות שלך, זה. לא, אני לא מתרגש, אני לא רוצה להתרגש. לא רוצה להתרגש. תנסה להיזכר קצת, לא רוצה להיזכר. כי כולם בשליטת הרצון. לא רוצה להיזכר, לא רוצה לחשוב, לא רוצה, זהו. רק דבר אחד, תרצה. נו? לא רוצה. מה הפירוש? רוצה לא לרצות. אי אפשר להתנתק. יש לפעמים גם בגלל שיש בפחד. מאוד קשה לשאול על הפחד. זה נכון, אבל זה הדרישה שאנחנו נשלוט על כל הרגשות, נכון? זה לא קל, בטח זה לא קל. גם... מה? יש מצווה כנראה שזה אפשרי. יש מצווה, לא תראה. כי תראה, כי תצא מחנה על אויביך, ראית הסוס ורכב, אמרתי לך, לא תירא מהם. השם אלוקיך בקרבך וכולי, נכון, מצווה לא לראות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז למה אי אפשר להפסיק את הרצון? כי הרצון הוא הנפש. נו, תביאו ראיה שהרצון הוא הנפש. השטחו לבני חטא, לבני בני חטא, ויאמר אברהם לבני חטא. אם יש... מה זה אם יש את נפשכם? אז נפש זה רצון. אז נפש זה רצון. רצון. התרגום של המילה נפש זה רצון. הנפש כוללת הרבה, אבל היא גם מיוחדת לרצון. כי מרכז הנפש זה הרצון. חינוך! נו, זוכרים את ארבעת דרכות החינוך? הבת שלבי החינוך? איך לא זוכים? מה? זוכים. שלב ראשון, לדעת שיש טוב ורע. שלב השני, להבחין, להגדיר. מי עושה את שני השלבים הראשונים? לדעת שיש טוב ורע ולהבחין בין טוב ורע. השכל עושה. השלב השלישי, לרצות. לרצות לעשות טוב ולרצות לסור מרע. ואחר כך, סור מרע ועשה טוב. זאת אומרת, החינוך האמיתי, מה הוא? תיקון הרצון. החינוך הוא תיקון הרצון. לרצות טוב, לרצות טוב זה לרצות לשאול את הדעת ולא את הרגש ולא את הדמיון ולא את ה... זה. נו, זה הסיפור של הרצל, לדעת באיזה דלת לדפור. סיפרתי לכם, אני מקווה שאתם זוכרים. סיפורים, אוי ובואי אם אתם שוכרים סיפורים. מילא תורה, אבל סיפורים, אה? כן, לדעת באיזה דלת לצלצל. אז האם הרצון מצלצל בדלת של הרגש והשכל, או הדמיון, או הדלת של השכל, שזה באמת תיקון הרצון. תמיד השכל צודק? לא, יש גם שכל שלפעמים שוקל לא נכון, שיקול דעת לא נכון. סוגיה שלמה בסנהדרין, דיין שטעה בשיקול הדעת. יש טועה בדבר משנה ויש טועה בשיקול הדעת. אז היה שיקול דעת, לא שכל נכון. היה שיקול דעת שאני אספיק לעקוף את המסעית ו... אבל לא, זהו, זה קרה מה שקרה, יש... אבל לכאורה זה שעלת הכלי מפריע, כי לפני שהם הגיע למשהו, השכל הוא הכלי לימדות אותו. נכון, היום השקעות, תשקיע בבורסה, תשקיע פה, תשקיע שם, השקעתי, הפסדתי חצי מהכסף שלי, למה? כי השיקול הדעת היה לו נכון. יש לפעמים שיקול הדעת לא נכון, כי אין לנו מספיק נתונים. בדרך כלל אחד ועוד אחד, צריך לדע שהוא שניים, אבל יש לפעמים נתונים נעלמים. משוואה, אם נו, כמה נעלמים, למדתם לפתור משוואה, אם, או שכבר לא לומדים לפתור משוואות, ביי. אנחנו למדנו משוואות בשלושה נעלמים. איך לפתור משוואה בשלושה נעלמים? לאתר את הנעלם. אבל... זה אני למדתי, החברים שלא למדו, כאילו, לא, זה היה בשישית לא למדו, אבל... מה? אז איך אפשר לסמוך על הסנהדרין, יש לו גם הוא נתון בטעויות. נכון, בגלל זה עשה לך רב, קנה לך חבר, אל תסמוך רק על הסנהדרין שלך. תיקח לזה מה? או חברותה או מיטותה. מה זה חברותה או מיטותה? תיקח עוד שכל אחד איתך. זה ממש הפתרונות של החכמים. רב, חבר, חברותה, זה... ואז, כשמישהו פגום, משהו פגום, החברותה שנותן לו זפתה ואומר, תפסיק, איזה מחשבות עקומות יש לך, מה אתה... יש פעמים שהחוש יותר צדק מהשכל? דוגמה, מעמד הר סיני. מה זה החוש? כן, לא תופס את זה שהשם מדבר עם בני אדם. והחוש רואה את זה.
בכל העם רואים את הקולות, אז הייתה התרשמות, זה לא, עכשיו זה לא היה חוץ, זה היה כלל האישיות, כל הנפש השתתפה במעמד הר סיני, כל הנפש השתתפה. אין, אין, נכון, לפעמים יש אינטואיציה, אינטואיציה נשית. הבעל, און מן פלט, און מן פלט, אשתו הצילת. למה? כי היה לה חוש, חוש, זה נקרא אינטואיציה, אינטואיציה נשית שהיא לפעמים הבעל הולך עם השכל, נכון, זה עזר כנגדו. אבל אתה שכלית, לא? מה? אבל מה יצא לך? לא משנף אותי, אתה תהיה... לא שמעתי תחילת המשפט, לא הבנתי. אמרתי שאמרה לו, אתה שכלית פה. לא יודע, היא נעלה אותו בחדר, היא נעלה אותו באולה, אמרה לו, תשתער באולה, אתה לא תעיז לצאת החוצה, זהו, לא יודע מה היא אמרה לו. חכמים אולי, אבל אין לנו את ההקלטה של מה השיחה שהייתה בינו לבינה. אין גמרא שמה שאומר לנו שלא משנה איפה תהיה, וגם אם תהיה תחת, וגם אם תהיה תהיה מכוח גרף. חכמים אומרים, נסיון לשכנע, בסדר, שכנע אותו, אבל בכללית היא מנעה ממנו לצאת, ואמרה לו, אתה תשאר באויל, אתה לא תצא איתם, כן. אז לפעמים זה השילוב בין בעל לאישה. ובעל הוא מאוד שחלטן, הוא רואה הכל וזה, והשכל לפעמים מרמה אותנו, יושב יופה ששמעת, מיכאל, השכל לפעמים מרמה אותנו, ובא אישה עם האינטואיציה שלה ואומרת, השכל שלך פה טועה. אז נשמע. כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה. אבל יש מאידך, מנוח, עם הארץ היה, ש... מלך מנוח אחרי אשתו. מנוח אמר את זה שהלך אחרי אשתו, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, אבל מנוח אמר את זה שהלך אחרי אשתו, אז לפעמים ככה, לפעמים ככה, קיצור, לאט לאט. כן, רק נראה את סיום פרק ראשון, ודע, שזאת הנפש האחת אשר קדם סיפור כוחותיה וחלקיה היא כחומר, והשכל לצורה, בשתי מילים רק, ממש הפסקה האחרונה ברמב״ם, זאת הנפש של קדם סיפור כוחותיה וחלקיה היא כחומר והשכל לצורה כשלא הגיע לצורה היא כאילו מציאות ההכנה שבה לקבל לצורה היא לבת עלה, כאילו מציאות הבל ואומרו גם בלא דעת נפש לא טוב זאת אומרת מי מפעיל את כל הנפש? הרצון מי מכוון את כל הנפש? השכל גם בלא דעת גם בלא דעת נפש לא טוב, אומר הרמב״ם. אתה לא אומר שמציאות הנפש שלא הגיעה אליה הצורה, אבל תהיה נפש בלי דעת לא טוב. אבל הדברים הצורה והחומר והשכלי וכולי, אין זה בקומם, וראו בספר הנבואה שהיה כנראה ועבד מאיתנו, כן. ובזה אפסיק. אז מה זה השכל, החומר והצורה? רק הגדרה. לקדמונים היה שם שלמדנו אותו, ראינו אותו בכוזרי, חומר היולי. זוכרים את הביטוי הזה בחומר? חומר היולי קדמון. חומר יולי זה חומר נטול צורה אנחנו כל חומר רואים אותו עם צורה זה קופסה זה אין צורה חומר בלי צורה לא רואים אותו נכון אבל זה לא שאין חומר אלא החומר צורה כאילו נשפכת עליו צורה אז הוא מקבל צורה מסוימת אז גם לאבן אבן גינה אבן זה יש צורה צורה מעוותת, צורה מעוקלת. יש, לכל חומר יש צורה. חומר בלי צורה, קדמונים היו אומרים שזה כמו מטרוניטה שיראה לעבור בלי בגדים. עכשיו, לא רוצה שיראו אותה בלי בגדים, זה צודק. צודק למה? רבה שתהיה צודקת לעומת אחשוורוש. למה? אז כשמלבישים את הבגדים, רואים אותה. אז החומר ללא צורה הוא חומר בלי בגדים, אז לא רואים אותו. כי הוא מתבייש בוש להתגלות בלי בגדים. וזה שכאילו, בקיצור, חילקו את החומר לשני חלקים. לצורה וחומר. הצורה היא בעצם המהות של החומר. כי החומר עם הצורה מקבל את המהות שלו. וכמובן, אם כל הפלאפון הזה הוא חומר. הוא חומר עם צורה או בלי צורה. מלא צורות בפנים, אז הוא מסוגל להיות פלאפון. כי נותנים לו צורות. תקח את כל החומר, תתיח אותו או משהו, יהיה לך גוש פלסטיק, מה יהיה לך? זהו, והלך לו כל הפנים שלו הלכה. אז זה חומר בצורה, אבל לא נחיל בזה. כן, פרק שני. זה פרק קצת יותר
כבד מהראשון, אבל נעבור אותו עליו על הפרק השלישי כדי להגיע לפרק הרביעי. נעבור, נחלוף עליו ככה באיזה. אומר לנו הרמב״ם, דע שהעבירות והמצוות התוריות אומנם ימצאו בשני חלקים מחלקי הנפש, והם החלק המרגיש והחלק המתעורר לבד. נעצור כאן, נשאל שאלה, איזה חלק מחלקי הנפש התורה מצווה? לאיזה חלק מחלקי הנפש פונה התורה ואומרת, אל זה אני מצווה? גם אל הרגש. מה? אתה אומר השכל, לא. אז זה, באיזה חלק זה? רגש. רגש, זה החלק המתעורר ברמב״ם. עוד מצוות של התורה שפונות לאיזה חלק? אתה אומר השכל. אני שואל, איזה מצווה יש לנו על השכל? מצווה שהשכל מצווה. לימוד תורה. מה? לימוד תורה. לימוד תורה זה לא בשכל. איך לומדים תורה? לקרוא בעיניים, לשמוע באוזניים. אז איזה חלק זה? הנקודה זה להבין, מרגיש. אז זה החלק המרגיש. למי פונה התורה? תלמד תורה. איך אני אלמד? תקרא. איך ה-48 דברים של תורה נקנית בהם? בתלמוד. שבתי, אני לא יכול לקרוא, אז תאזין, תשמע דיסק, תשמע קלטת, תשמע שיעור, אז תאזין, עוד פעם, בעזרת חוש, החוש המרגיש, זה חלק מהחושים. יש את ההבנה, אבל ההבנה נעשה נוספת. אולי ידיעה בתורה. הבנה זה לא מצווה. אין לך, מה התורה מצווה? התורה מצווה עלינו. מרגיש בתורה. מרגיש, לא, רגש זה מתעורר. רגש זה מתעורר, מרגיש זה לא מתעורר. מרגיש זה חמשת החושים, לא להתבלבל חברים. מרגיש זה חמשת החושים. והמתעורר זה רגש ורצון. אז... שסורים על הדמיון. מה? דמיון זה... מה? יכול יציאת מצרים. יכול להיות, כן. פונה ידיעת השם. על זה הרמב״ם אומר, כן, אבל החלק השכלי אומר הרמב״ם יש בו מבוכה, זה מה שאתה אומר יהודה, חלק השכלי יש בו מבוכה, אבל אני אומר שיש בזה הכוח לגבי מצווה עבירה, לפי אמונת דעת בטלה או אמונת דעת אמיתית, אבל אין בו מעשה שיאמר עליו שם מצווה או שם עבירה סתם. זאת אומרת, הרמב״ם אומר על מצוות מעשיות, אל מי התורה פונה מחלקי הנפש בהטלת מצוות? אז אומר הרמב״ם אלא מרגיש של חמשת החושים, חמש תחושים, ראייה, כמו שאתה אומר, לימוד, זה לימוד, זה ראייה, יש איסורים על הראייה, מה? יש איסורי ראייה? יש, מה? ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, שאתם זונים אחרי, אז לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, זה איסורים על ראייה. מה זה? יש טקס סיום בסדר, נו, אבל למה מתקשרים עכשיו, נו? לא, זה סיום בישיבה תיכונית, אבל יודעים שאני אבוא בשבע וחצי, לא אומרים, שבע ורבע. טוב? לא, חזר והתקשר כל הזמן. אז שוב, הרמב״ם חוקר, למה זה משנה? זה לא כך משנה לנו. אז לכן אמרתי, נעבור על זה מהר, אבל... הרמב״ם, החלק הזן והחלק המדמה, אין מצווה בו ולא עבירה. חלק הזן, למה אין בו מצווה ועבירה? כי הוא לא רצוני, איך אפשר לצוות? וחלק המדמה אין מועצה שאין לדעת ולבחירה באחד משני מעשה כלל, לא יוכל האדם בדעתו לבטל מעשה. הלא תראה ששני החלקים האלה, זה המזן המדמה, יעשו בעת השינה פעולה מיוחדת להם, מה שאין כן משאר כוחות הנפש. כלומר חלק המדמה אומר הרמב״ם, עובדה שיש חלומות, מה זה החלומות? דמיון. המסור מאכלות אסורות זה לא על הזן? מה? מאכלות אסורות זה לא חלק הזן? זה על מה? מה זה מאכלות אסורות? איך? זה על המרגיש, זה על הפה. על הפה, לא לאכול. לא לאכול. אחר כך זה, מה שאכלת נכנס לעיכול, אם יתקל, זהו. כבר לא רצוני. האיסור הוא לאכול מאכלות, זה בפה, זה במרגיש. חמש תחושים. המדמה, אומר רמב"ם, פועל בלילה. פועל בלילה, סימן שאין לנו שליטה על המדמה. ולכן אי אפשר לצוות עליו. יש אירועי עבירה, אבל זה דברים רוחניים, אומר רמב"ם. לכן אין, הוא לא מביא אותם בחשבון. כן, אבל חלק הסיבי יש מבוכה, כן.
אולי תענו, הנה, מנחם, תענה לו, דבר, דבר, זה כבר ענו, לדבר רק לדבר. הלו? שלום, רב בשיעור עכשיו. אומרים בשבע וחצי. כן, בשבע וחצי. בשבע וחצי נגמר השיעור. תודה רבה. זה מקצוע להיות טלפוניסט, זה בסדר. כן, כן, עד עכשיו החלק של המצוות. אולי נקדים הקדמה. אדם נמדד במה? רואים בן אדם. במה מודדים אותו? מראה שלו. מראה, יפה. למתי אנחנו מודדים את המראה של אדם? למה? מתי מראה? זה אחד, זה פרט אחד. בשביל מה אנחנו צריכים מראה? לא, אנחנו רוצים למדוד בן אדם. בוא נקרא, מראה, אתה אומר מראה. כשאנחנו הולכים לפגוש שידוך, דייט, מסתכלים על המראה. למה? מציאת חן. נכון, זה חן. עשו לאדם עשית אישה עד שיראינה. כדי שתמצא חן בעיניו. כשהולכים למצוא מנהל, מסתכלים על המראה שלו. בהתחלה כן, גם כן. דבר ראשון, כשאתה מוגש אדם, אתה רואה את המראה שלו. כן, אבל זה לא זה העניין, זה לא יש... זה לא פונקציה, טכנאי, אתה רוצה טכנאי מחשבים, בגלל הוא מאוד מכוער, אז מה, אתה לא תיקח אותו לטכנאי מחשבים, אה? זה לא פונקציה. אם רוצים שחקן כדורסל, על מה נביט? על הגובה שלו. על הגובה שלו. אם רוצים, נו, תגידו, אם רוצים קלדן, מנגן, מסתכל על אורך ה... אצבעות שלו, כן? יש, כדאי, יש אצבעות ארוכות שהן שולטות וזה, לא כולם, אפשר להיות גם בלי זה, אבל מי פה קלדן, מנגן, כן? אתה היית מנגן. אמרת לי שאתה אוהב לנגן, נכון. מצוין, אבל על איזה כלים? פסנתר. טוב. לא. טוב, בכל אופן, כל אדם זה, אם רוצים סבל, על מה מסתכלים? מה? אגב. אגב, שרירים, זה משהו, חתיכה ראויה להתכבד. כל אדם, במה אדם נמדד? אני חוזר ושואל, במה אדם נמדד? רוצים לשלוח לרפואה? מסתכלים על ה-IQ, על הציונים, על הפסיכומטרי, על הזה, מסתכלים. יש המון מדדים לאדם, אבל מה מדדים אמיתיים? מה מדדים אמיתיים? שני מדדים יש לאדם, מה? כיסו? כן, זה אדם נמדד בכיסו וכעסו, זה נכון, זה כבר ההשלכות של הדברים. אבל מה אנחנו מודדים בזה? מה אנחנו רוצים למדוד? שני מדדים עיקריים. נקודה ראשונה זה קשר לתורה ולמצוות. כמה האדם הזה קשור לתורה ומצוות. ולכן לראות איך כוחות הנפש שלו קשורים לתורה ומצוות. כמה בנפש הוא רוצה לקיים תורה. איך בנפש הוא רוצה? כי המצוות יימצאו לחלק המרגיש, איך הוא שומר את עיניו, שומר את פיו, לשונו, שומר את אוזניו, שומר את עצמו, מדבר לעניין, מדבר דברים חכמים ורחמה, זה מדרגה, החלק המצוות, שומר מצוות. כמה? בשביל מה? בשביל להכיר גובה של אדם, גובה של אדם. אדם, איך? אדם, מה הגובה של האדם? זה מדדים אמיתיים. המדד הראשון זה מצוות, המדד השני, מה שאמרו פה, מידות. מידות, כשמם כן הוא. מידות של האדם. מה המידות שלו? לא כמה כדורסל הוא יודע לשחק וכמה הוא יודע לדקלם. כשרוצים, יש אנשים שצריכים הופעות, הם לומדים טקסטים שלמים בעל פה. באיזה כוח, באיזה עזרת איזה כוח לומדים טקסטים שלמים בעל פה? דמיון. אז כשצריך לדקלם טקסט שלם, הצגות. יש טקסטים שלמים ששחקנים מדקלמים, טקסטים ארוכים, לומדים את הכל בעל פה. אפשר לחשוב, אנחנו יודעים דברים בעל פה או לא יודעים דברים בעל פה? כמה תורה אתה יודע, מנחם? אה? אתה יודע תורה? מה? מי עוד קורא? קוראים בתורה, יודעים תורה? גמרות. כל פעם אשתי. תסתכל עליי, מביאה לי, איפה זה כתוב? וואי, אמרתי לה,
אשתי יקרה, את יודעת כמה שנים למדתי? זה היה בג, אם לא הייתי יודע איפה זה כתוב. בשביל מה למדת כל כך הרבה שנים, מה? אתה לא יודע איפה זה כתוב. אז יש הרבה דרך שאני לא יודע, אני לא אומר. אבל ברוך השם, לומדים, יודעים מה כתוב. תפילה, אשרי שביתך, יודעים את כל התפילה בעל פה. איזה טקסטים ארוכים שאנחנו מדקלמים בעל פה. חבל. טוב שלא היינו יודעים, אז אילו לא היינו מדקלמים אותם, היו מתפללים יותר באיזה. אבל טקסטים שלהם מתפללים, יודעים בעל פה. אנחנו יודעים המון טקסטים, המון. אז כשרוצים אדם שרוצים לשלוח אותו למשימת ריגול או משהו, הוא רוצה להיות בעל דמיון מאוד מאוד מפותח, כדי לזכור המון דברים, לזכור שפה, לזכור זה, לזכור מימרות, לזכור התנהגויות, לזכור... שולחים אותו להתרגל, כמו שהם מרגלים של פעם, היום הם מרגלים שונים לגמרי, כמו עובדים עם המכשורים ו... אז אני חוזר למה אדם נמדד, באמת מה מודדים את האדם, במצוות ובמידות. לכן אומר לנו הרמב״ם, במצוות זה כוחות, על כוחות הנפש האלה. אמנם המעלות הם שני מינים, מעלות המידות ומעלות השכליות, וכנגדם שני מיני פחיתות. במה עוד אומר הרמב״ם? מידות טובות וכמה שכל יש לו, בלי קשר למצוות. כי הרי השכל, אמר לנו הרמב״ם, יש עליו הוראות מצוות על השכל, יש בו מבוכה, הוא לא בטוח. אז לא בגלל זה, אלא כמה אדם חכם, כמה, תגידו IQ, תגידו מדד אחר, IQ ממש לא תמיד מודד את האדם, אבל כמה אדם הוא חכם. יש, דרך אגב, יש המון סוגים של חוכמה. אנשים חכמים, תשבו בין שני אנשים חכמים שאתם מכירים אותם. יש אנשים חכמים שאתם מכירים רק את עצמכם. הילד הזה הוא אני. מכירים את הסיפור או לא? לא, זה אורי אורבך מפורש, לא? הילד הזה הוא אני, זה אורי אורבך, לא? בסוף, אתה מכיר אדם חכם, כן, בסוף זה אני, כן. טוב, אז לא לבחור את אני. מכירים אנשים חכמים, תשבו את שני אנשים חכמים שאתם מכירים אותם. איזה סוג חוכמה יש לזה, ואיזה סוג חוכמה יש לזה. אפשר אותו דבר? שונה לגמרי, שתי פלנטות. לא רוצה להזכיר, אבל יש אנשים חכמים במציאות שמכירים אותם. אבל זה פלנטות אחרות, זה חוכמה מסוג אחר בכלל. כי החוכמה מעורבת. השכל הוא שכל, אותו שכל, אבל יש שכל מעורב ברגש, יש שכל מעורב בדמיון, יש שכל מעורב בכל מיני כוחות נוספים בנפש, והתערובות הן הגורמות את השוני בין אדם לאדם. אבל מעלות השכליות, עם הארץ, אומרת הגמרא בפסחים, נו, עם הארץ מותר לקוראו כדג, הוא מגע בו. קיצור, עם הארץ, אז שוב, הרב ציון דצל היה מקפיד לומר, איזה עם הארץ מותר לקוראו כדג? יש עם הארץ שאמר רבי עקיבא. בעיקר כשהייתי עם הארץ, מה היה אומר רבי עקיבא? מי תעני, תלמיד חכם? אנשכנו כחמור. אמרו לו תלמידה ומור ככלב. אמר להם, כלב רק נושך, חמור גם מרסק עצמות. מי תעני, תלמיד חכם? אנשכנו כחמור. אז זה עם הארץ, מה לצונא תלמיד חכמים. על זה עם הארץ מותר לקוראו כדג, הוא מגע בו וכו'. מה שגמור, אבל עם הארץ רגיל לא למד, לא קורא מסכן, נרחם עליו, אבל כן. אבל בכל אופן, הרמב״ם אומר, השכל, מה שלמדנו קודם, בלא דעת, נפש לא טוב, אין נפש, מה? אז אחד המדדים זה כמה אדם הזה חכם. ומעלות המידות, מה זה מעלות המידות? כנגדם שתי מיני פחיתות, אומנם, מעלות השכליות, אם עזור לחלק השכלי, הם החוכמה, סיבות רחוקות, המציאות הדבר, כל מיני רשימה שלמה של כוחות, לא משנה, שכל נקנה, ואין זה מקומו, זכות התבונה וכו'. אבל, מעלות המידות. למה נכתב כל 8 פרקים? שהיא עוסקת במה? בהשלמת, מה? שזה השלמת, לא החלק שבין אדם לחברו, לא החלק, גם החלק שבין אדם למקום, אבל בעיקר החלק בין אדם לבין עצמו. בין אדם לבין עצמו זה המידות. המידות זה בין אדם לבין עצמו. כמה אתה בנפשך שווה? מה הנפש שלך שווה? מעלות המידות, אני קורא משם, ימצאו לחלק המתעורר לבדו. נו, החלק המרגיש בזה העניין, אינו רק שמה של החלק המתעורר. אז איך זה, נו, מי מסביר את המשפט הזה ברמה? מעלות המידות ימצאו לחלק המתעורר לבדו. עוד פעם, מה זה מתעורר? רצון. רצון ורגש. מעלות המידות, למשל,
רגש, אהבה זה רגש, זה רגש טוב, אם יודעים למי להפנות את זה, כמובן, הוא אהבה כגופו, מכבדה יותר מגופו, יודעים לאן להפנות את האהבה, זה רגש טוב. הרגש הטוב הזה, אומר הרמה, הוא מעלות מידות. הרצון, בוודאי, חסד. איך גומלים חסד? עכשיו היה פרסום על זוג שהוא היה חרדי שהתגייס לצבא, גירשו אותו מהבית ורצה להתחתן, זהו, בקיצור, לא היה מה, נוער, לא יש מחולה, כן, יש דמות או משהו, נוער מחולה, הרים להם את כל החתונה. מה עשה? זה חסד. מה עשה? הרצון. הרצון, כמובן הרגש שותף, כי אהבה, רחמים, רוצים לעזור. הרצון והרגש, זה הכוח המתעורר. לכן אומר הרמב"ם, מעלות המידות ימצאו לחלק המתעורר לבדו. החלק המרגיש בזה העניין, אינו רק שמה של החלק המתעורר. מה זה למשל? אדם רוצה לגמול חסד. הוא רוצה מאוד לגמול חסד. ויש לו רגש טוב, ממש, כן, אהבה על זה. והוא רוצה לגמול חסד, והוא רואה מישהו, הוא אומר לו, בוא, קודם כל, נותן לך חיבוק. עד שהוא חונק אותו. ומה הוא חנק אותו? מרגיש. בכוח המרגיש, בכוח המישוש. אז חלק המרגיש, הוא אומר לו, אתה רוצה לעשות חסד, תראה איך תעשה את החסד, אל תחנוק אותו. כלומר, חלק המרגיש עוזר לנו לקיים את החסד. צריך לפנות לשכל, רגש? על מה? צריך לפנות לשכל, ואז הרגש שרוצה לעשות חסד? כמה רגש? הרגש הוא דבר מסוכן, כי הרגש לא כל כך נשלט, ו... אפשר, כמו שאמרתי, אפשר חיבוקי דוב, וזה לא טוב. ולכן הרגש צריך את ההדרכה של השכל. הכל צריך הדרכה של השכל. השכל שולט, גם על המידות הוא שולט, אבל המידות הן לא בשכל. המידות הן ברצון, והמידות הן ברגש. זה בחלק המתעורר. אבל השכל מוביל את הרצון הזה. רק נקרא מעלות, זה החלק רבות מאוד. בזהירות, כלומר יראת חטא, שזה סוג של יראה, יראה, נדיבות, יושר, ענווה, שפלות, הסתפקות, והוא שקרוב מעשירות, והרואה מזה יושר השמח בחלקו, וגבורה באמונה וזולתם. אז נצטרך לעבור עוד על המידות האלה, ולפרט קצת יותר מה זה כל מידה ומידה, ואיפה הרגשות נכנסים פה. טוב, להיום זה...